רגע, תנשום. מתן, כמה זמן אתה רופא? כמה שנים? 10 דקות. מישהו צועק למתן, מתן, אני חולה עליך. מה הוא צורח לך זרה? מתן, מה אמרת לו? אתה בריא. תהיה בריא. מה קשור? מה קשור? אני אגיד לך למה הוא במים, זה בגלל פרעה. פרעה מלך מיץ. ערבי. סכנה! יש פריסה! סכנה! מה סכנה? יש פריסה! חושב שיש לך כוח שאתה תצליח? יאללה, בוא ננסה. אז תקבל! יאללה, בוא ננסה. תוריד את זה! תעשי סיבוב! וואו! ממנו מלך הפירות. כן, מעניין כמו מי? מכת העולם. איזה דיו! אני. ביי. חיה. אנחנו לא חברים. חברים, תשטוף גם את הפה. לשפשף את הידיים, לא ככה. אוי, מה אתה...